שלום לכם, מה נשמע? אז אוקיי, שלום שוב לכם מהסרטון הקודם מי שראה. אומר לכם כך. היום בערב למעשה מתרסקת העסקה. עסקת החזרת החטופים. המשמעות היא כמובן גזר דין מוות על החטופים שלנו. מה חסר לנו פה בכל הסיפור? חסר לנו שיגידו לנו מה לעשות. כי כשאומרים לך מה לעשות הרבה פעמים, הרבה יותר קל. וכשאומרים לך מה לעשות, או אומרים לך או לך מה לעשות, אתה פועל ואתה לא צריך לחשוב יותר מדי. אז אני אגיד לכם בדיוק מה צריך לעשות, מה יקרה היום מהיום בערב, מהרגע שלמעשה אנחנו הבנו סופית, לא שלא הבנו לפני זה, אבל רשמית גם התרסקה עסקת החטופים. אנחנו עולים לירושלים. עכשיו יש את עזה 35, מעון ראש הממשלה. החל מהיום בערב, ממחר בבוקר ועד לשעות הערב מחר, אנשים עולים לעזה 35 למצור. עכשיו, המצור, המשמעות שלו היא למעשה חסימה של כל הדרכים שמובילות לעזה 35. יש לזה למעשה זה נעשה משני טעמים. אחד, בכדי למנוע כניסה של אוטובוסים של עצורים, כניסה של ניידות משטרה, וכניסה של מכתזיות ובואשים קרוב לאזור עזה 35, שבערב יש שם הפגנה מאוד מאוד חזקה ועוצמתית. כלומר, מהיום בערב, מרגע הפקיעה, כולם עולים לירושלים לעזה 35 במהלך היום, מי בלילה, מי בבוקר, מי בצהריים ומי בערב, אלא שחשוב שיגיעו חלק גם בבוקר ובצהריים, כאמור בכדי לייצר את כל האזור הזה, משותק מפעילות של רכבים שיכולים להתקרב לאזור עזה 35. כלומר, רגלית יהיה אפשר להתקרב אך ורק, ולא יהיה אפשר להביא לא ניידות ולא בואשים ולא מכתזיות ולא אוטובוסים של עצורים. כלומר, בערך רדיוס של קילומטר סביב עזה 35 צריך להיות פקוק בסביבות עד הצהריים. מהערב, כשיגיע הקהל הגדול של ההפגנות, אנחנו מתחילים למעשה, או יוצרים למעשה את הטריגר, שמפעיל את כל המדינה לשביתה כללית במשק. זה מה שהולך לקרות. השעה הנקובה היום, בשעה בערב, 7, 8, 9 בערב, מי שמחכה לאותה הכרזה רשמית, שהעסקה נפלה, ועד למחר בערב, כשממחר בערב, לאחר ההפגנה, יש מי שיבחרו, אולי יבינו, כן, שאפשר כבר להישאר בירושלים, ויש מי שיבינו שנשארים בירושלים, לא כי אפשר, אלא כי מוכרחים, כי כרגע מה שקורה זה שאנחנו תופסים את השלטון במדינה. עד שיחזירו חזרה את העסקה, עד שיחזירו לנו את כל החטופים.